לערוץ יוטיוב ניוז. בערוץ זה תוכלו למצוא תוכן שאין כמוהו. כמו 3 פינות בפרק והרבה הרבה הרבה צחוק. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז הפינה הבאה היא פינת הספורט. וספורט בשבילנו שווה אבקות. אז קדימה, תהנו מהסרטון הבא. בואו נעבור לפינה הבאה. והפינה הבאה מדוברת על זה אוף לי מהפריים! אני בסדר גמור, תביא את הג'קט שלי, אוף. אוקיי, בסדר. אוקיי, אז הפינה הבאה, כמו שהוא אמר, מדברת על, אם כבר אמרנו להאבקות, זה הסרטון הכי מוזר שנתקלתי ביוטיוב. תינוק חזק, פאקינג תינוק הכי חזק בעולם. קדימה, תהנו מהסרטון, ואני בינתיים אחזור לבית חולים להזריק איזה משהו כדי לסדר לי קצת את הטראוטי מוח. אז ראיתם את הסרטון המוזר הזה, זה חירפן לי את המוח, אני לא הפסקתי לראות את זה, בגלל זה שיתפתי אתכם בזה. אם יש לכם עוד רעיונות לסרטונים כאלה מוזרים, שלחו לי בטוויטר. לי יש רעיון, לי יש רעיון. אתה חושב שיש לך רעיון יותר טוב משלי? יש לי רעיון יותר טוב משלך. אוקיי, תקשיבו, זו אישה שבאה ופשוט נראית בפינה במכולת, מורידה את המכנסיים ועושה מחרבנת במכולת. אוקיי, בואו נראה את הסרטון הזה. כן, בואו נראה את זה, זה לא נראה לי יותר טוב משלי. כן, בואו נראה. אז זהו שידורנו להיום, אני מקווה שנהנתם. אז יאללה ביי!